אבל קודם, מחירי הירקות והפירות בישראל כבר לא זולים כמו פעם, גם הסחורה לא משהו. התוצרת הטובה נשלחת לחול ואנחנו נתקעים עם שאריות, אבל מיזם חדש יכול לחסוך גם לכם וגם לדאוג שתקבלו סחורה מובחרת יותר. מעיין פרילוק, שלום. שלום סיוון. אז איך אני יכולה להקטין את הוצאות הצריכה של הירקות והפירות שלי ולקבל גם דברים טובים יותר? תשמעי, מדובר כאן באיזשהו מיזם חדש, זה נקרא מושבניק, והרעיון שלו הוא ככה, להביא את המוצרים מהיצרן ישר לצרכן, את יודעת, בלי הרשתות שיווק בדרך, בלי הפערי תיווך, ישר את המלפפונים, את העגבניות, הכל מהשדה עד הצלחת שלך. מרגע הכתיפה הם מבטיחים לנו שתוך 48 שעות זה אצלנו בצלחת, שנקבל מוצר טוב יותר, טרי יותר יכול להיות, אבל בעיקר הם מתכוונים לחסוך לנו כאן כסף. אני רוצה לתת לך לדוגמה מחירים באתר שעלה כבר, אנחנו מדברים על קילו עגבניות ב3.5 שקלים, מלפפונים 3.5 שקלים, בצל ב2.90, אבטיח יעלה 3 שקלים ו40 אגורות לקילו, מנגו ב6.5, אגס 7 שקלים. אלה המחירים כרגע, את יודעת, זה משתנה גם בהתאם לעונות. כמובן, אבל הוא מבטיח שזה יהיה זול בכמה עשרות אחוזים ממה שאנחנו מקבלים ברשתות הקמעונאיות או בשוק. הוא מבטיח שהוא יחסוך לנו כסף, שזה יהיה קצת יותר זול, אבל בעיקר הוא מבטיח לתת, הוא אומר שברשתות הקמעונאיות אנחנו מקבלים סחורה שהיא בדרך כלל סוג ב', כי סוג א' נשלח לחול. מה בעצם נרוויח מזה? בוודאי, א', תרוויחו את הטריות. אני רוצה פה לתת לך לטעום קודם כל את המלפפון. אני מקבלת פה מלפפון. כן, בבקשה, מהשדה. תנסי לטעום ותגידי לי מה הטעם שלו. מרגישה את ההבדל. זה שונה, הטעם שונה. סיוון, מה שנכתב כרגע במקום יש לו טעם קצת שונה, נכון אבי? בוודאי, זה טרי, זה איכותי יותר. ומה קורה לזה? אבל זה באמת יהיה זול יותר, אבי? זה עובר חדרי קירור, וכמובן שהוא מאבד מהאיכות שלו ומהטעם שלו. מה קורה? והמטרה היא להגיע ללקוח, להביא לו את המוצר כשהוא כמה שיותר טרי וכמה שיותר איכותי. זה יהיה זול יותר? מעיין, תשאלי אותו. זה יהיה זול יותר מאשר ברשתות. אתה יכול להגיד באחוזים? באחוזים כ-30% פחות. אנחנו מדברים על 30% פחות. כרגע מתחילים מאזור המודיעין, התרחבו פה לסביבה, לראשון, לחולון, לרעות מכבים וכולי וכולי, במטרה להגיע לכל... אז כרגע, מעיין, זה רק בטבעת המרכז. בטבעת המרכז? כן, זה 30% פחות מהרשתות הקמעונאיות, כמו שאמרת, אבל ביחס לשוק, כמה זה זול יותר? שוק הכרמל? זה אכן, גם יהיה יותר זול מאשר בשווקים. בגלל מה? בגלל שאנחנו משווקים ישירות מן השדה אליהם הביתה, ללא כל פערי התיווך בדרך. אגב, סיוון, קיימת חברה דומה בארצות הברית, סטארט-אפ ישראלי שנקרא פארמיגו, של ישראלים שגייסו $8 מיליון על הרעיון הזה שהם יובילו מהחקלאים ישר לצרכנים. שם כבר גוגל משתמשים בשירותים שלהם וחברות נוספות. בוא נראה איך זה נראה שם, הנה. A startup called Farmigo is trying to take out the middleman between you and the farmers who grow your food. Here's how it works. On their website, you enter your zip code and what you'd like from the farm. They'll find you a location to pick up your boxed, personalized farmer's market. So they go out and do my shopping at all the local farms. מה שהם אומרים לנו בתגובה שהם לא עושים את זה בארץ כי פה השוק קטן עליהם והם רוצים להרוויח בגדול, אז מזל שיש לנו כאן את אבי שמוכן להסתפק גם בשוק המקומי. אתה צופה אגב להרוויח מזה? בוודאי, כמובן שיש רווחים, כי אנחנו למעשה מספקים מן השדה אל הלקוח, אבל הפער הוא יהיה קטן יותר. פערים קטנים יותר. אוקיי. כן, סיוון. מעיין, אז בינתיים את אומרת, תושבי ראשון לציון, מודיעין והסביבה יוכלו ליהנות מזה? תודה רבה לך, מעיין. תעשי לנו איזה סלט נחמד, תביאי איתך. אנחנו מיד נכין סלט. תודה, סיוון. תודה, מעיין, תודה. חוזרות אלינו הפרשניות שלנו. איריס, היית משתמשת בשירות הזה? אם המהלך הזה יהיה באמת יוכיח